זה פעם ראשונה שהקהילה לוקחת אחריות על הנושא הזה בצורה בולטת. זה התחיל כבר לפני שנתיים, שלוש. קירבנו את הנושא הזה יותר למרכז סדר היום הציבורי הקהילתי. גם היום בכנסת זה היה נושא יחסית חדש. גם ככה יש משבר בזקני ישראל, בוותיקי וותיקות המדינה, ופשוט צריך להוסיף על זה זהויות להט"ביות. אז הנדבך הלהט"בי לא מוסיף. קודם כל, לייצר מענים מותאמים לחברי וחברות הקהילה בגיל הזהב. היום אין בכל בתי אבות ומרכזי הדיור המוגן, הם לא מונגשים לקהילה הגאה, להפך. הרעיון הוא בעצם להפוך את המקומות הקיימים, קודם כל, להרבה יותר פרני, להרבה יותר מכירים את הנרטיב, שאנשים לא יצטרכו לחזור לארון. כל מוסדות הרווחה, למשל, של ישראל, הזרוע היחידה שמטפלת באופן פורמלי בקהילה, היא דרך משרד הנוער וצעירים. לא משום מחלקה שקשורה לקשישים או שקשורה לזקנה. הגיע הזמן להפסיק את האייג'יזם הזה. הקהילה הגאה היא לא רק נוער וצעירים, גם בנוער וצעירים צריך לטפל, אבל צריך לטפל גם בקשישים, בזקנות וזקנים שהם מגיעים לגילאים שאין להם מענים, והאחריות שלנו לפתח אותם. ככל שניצאו בהכשרות מיוחדות שאנחנו מפתחים איתם ביחד, אנחנו עם הידיים באדמה, אנחנו עובדים ומפתחים מענים עם משרדי הממשלה או בלעדיהם. כמובן שיום אחד אנחנו רוצה לראות גם דיור מוגן ללהט"ב עם גיל הזהב, בית של להט"ב זהב וכו' וכו', אבל כרגע אנחנו צריכים להנגיש את המענים הקיימים. אין לנו זמן, כי ותיקי ותיקות הקהילה הולכים ונעלמים.